מה קורה חברים, כאן שחר סול. תראו, אחרי תקופה מטורפת של המון אפים, דאונים, באמת טירוף. אני מאוד מתרגש לשתף אתכם במוזיקה החדשה שלי שהולכת לבוא ולצאת. דברים שאתגרו אותי, דברים שריגשו אותי, באמת הכל מהכל. קונגו, קשר קרקע מנתק, שום דבר אותי לא מספק. אם אתם רוצים לעבור איתי את המסע הזה, all the way, אני פותח ערוץ חדש ביוטיוב, תירשמו, תתעדכנו, שם הולך לעלות כל התוכן החדש. זה יהיה מסע ארוך, אבל נעבור אותו ביחד. אז אם אתם רוצים לעשות איתי היסטוריה, זה הזמן, חבר'ה. אוהב אתכם המון.